What would you tell Muhammad Ali if he's Muhammad watching? Muhammad Ali is the best boxer in all world, and he is very nice. I hope he will be in a good health. Yeah, he's sick from right now. I know he's coming to Jerusalem for about maybe 10 years. Yeah. But he is a very good boxer and very nice man. The best very, ever. Thank you. And Club. Standing near me is a multi-champion Gershon Luxembourg. He runs the gym and he tells me that his favorite fighter of all time is none other than Muhammad Ali. In fact, he wants to have a tournament in Jerusalem named after Ali. Check it out. מי אתה הכי אהבת לצפות בתור מקצוען? עלי? זה הקומיר שלנו. זה החומיר שלנו, זה אין יותר גדול ולא יהיה יותר גדול ממנו. הלוואי שכל מתגרף יהיה כזה. עלי זה הגרייטסט, הכי טוב. מה עשה אותו כל כך טוב? אישיות קודם כל, אתה מבין. אישיות ומה שנתן לו אלוהים, אתה מבין? הטכניקה שלו זה מהשמיים, אתה מבין? הוא נלט, הוא נלט. הנה, קח את הטייסון, אתה מבין? זה חתיכת רוצח, זה טנק, אתה מבין? אנשים לא אוהבים לראות טנק, נכון? טנק יכול לנצח הכל, אבל זה לא מעניין מה שעושה טנק. יש מכזה. הוא מתאגרף עם הגודל והמהירות. זה מהשמיים, אתה מבין? זה... אני רואה הרבה תמונות שלו פה על הקיר, יש לו ג'ק... ודרך אגב, אני שלחתי כמה מכתבים, רציתי לעשות בירושלים, דווקא בירושלים, שזה עיר של שלושה דתות, אתה מבין? ורציתי שהוא יבוא לאנה ולכבודו לעשות את הטורניר בינלאומי לכבודו, אתה מבין? יפה, מה הוא אמר? זה החלום שלי. אני כותב במכתבים, אני מנסה לעשות את זה, אולי אתה תעזור. אני אעזור לך. יש לו פרקינסון, מאוד לא טוב. אפילו שהוא לא יבוא, אבל לקבל הסכם ממנו, מכתב ממנו, אתה מבין, זה יהיה, בשבילנו זה יהיה. הוא בדיוק חגג יום הולדת 70 לפני שבוע. אני יודע, אנחנו חגגנו את זה פה. באמת? בטח. תספר לי על זה. בטח, כל הקבוצה היה פה. מוחמד עלי מסתכל על הוידאו הזה, מה אתה אומר לו? אני אומר לו שאני מוריד את הכובע, אתה מבין, לפני אמא שלו ואלוהים שלו, שהוא שלח אותו לעולם הזה, אתה מבין, לאיש כזה גדול. הנה, אתה רואה, הוא יכול לראות את כל התמונות שיש לנו. הנה, שם בפנים, פה, בכל מקום, אתה רואה תמונות שלו. בכניסה ראיתי גם. צריך לקבל את האגרוף, אתה מבין, כמו שהוא קיבל אותו. לא, אתה מבין, רצח, אתה מבין, לנצח. הוא קיבל איזה משחק, קיבל את זה, אתה מבין, האושר, אתה מבין, זה אושר שהוא היה יוצא לזירן, היו רואים שבן אדם נכנס לקבל אושר, אתה מבין, מהחיים. Gershon Luxembourg, hopefully his wish comes true and they will have here a tournament named after Muhammad Ali. Stay tuned for more for EsNews.com and the Jerusalem Boxing Club in Jerusalem. I'm Eli Sekbak reporting.